ערב טוב רבו, איסאי! לידי נשמע סימי מרוס אירוס וספורדכי! תזכורת להגיד ספירה סאוימר, שאין לנו עכשיו את ה... זה בדיוק. יש לנו את הזכות, יש לנו כאן את הוולוגר הכי גדול בעולם, בעולם היהודי. רב ארי. איך קוראים? מה השם משפחה? ארי חיימורץ. חיימורץ. איך רואים את הוולאג הזה? ביוטיוב, ארי חיימורץ. ארי חיימורץ. אפשר גם בכל מבאסר ובחצרוס וכל מיני. כל מיני. כן. אה, לא. אז הוא עקב אחרי, הוא הגיע לבית שלי בחמש בבוקר, עם הצלם. הם ערים, הם כל... נפתלי, הם כל היום. אחרי, אחריי, אחרי החבר'ה, הם ראיינו את כולם. ואתם לא תתפלו. זה פשוט, מה קרה להם? מסכנים, נפלו בפח. הם נהיו חלק מ-MDY, זהו, הם קיבלו על עצמם שהם ילדו את הדף ורב ארי רב ארי כבר עשה סטטוס, הוא אומר אני קיבלתי לעצמי לפחות 30 יום קיצור, זהו, ורב נפתולי גם כן בעזר השם נראה דברים 9 months later, הם ישמו את השעס רב ארי רק רוצה להראות לכם משהו מאוד יפה שזה הזכיר לי את הבית של בני רודניק הבן אדם הזה אומר שהוא התפיס מדבקות של MDY וכל מסכת שהוא מסיים, הוא שם מדבקה. וזה כאילו, זה הטרופי שלו, זה... ככה הוא... הוא כבש את הגמורה הזאת. זה תמונה של בחור שהאבא שלו אומר, זה פשוט נשיקה מהקודש ברוך הוא, שרק כמה ימים לפני שבועס, הוא כבר מתחנן לבחור הזה שיעשה את הדף, שיעשה את הדף חודשים, חודשים, והוא בדיוק עכשיו תפס אותו לומד, וזה נתן לו המון המון נחס, ו... או, רב ישראל, מה אתה רוצה שנעשה עוד פעם? צריכים לעשות עוד פעם, רבו איסאי. אוקיי, אבל קודם צריכים את רב ישראל. זה היה חלש, זה היה חלש היום. כולם שבע, עוצמה. אוקיי. יש לנו דרמיירס. טוב, טוב, לא עשינו את זה, זו פעם ראשונה, בארבע שנים שאני עושה את זה, אבל לכבוד רב ישראל, הוא ה... בלי זה הוא לא יכול. ערב טוב רבו, איסאי! וואי, איסאי! ממש גוולדיג, אוי, איסאי גוונט לך! טוב, שהאמריקאים האלה בבוקר יתביישו להם! כן. טוב, בזה אפשר להתחיל את השיעור. מה יש כאן? טוב. פרנס השבוע מוקדש לעילוי נשמת יונתב בן אברום, זכרונו לברכה. אנחנו אתמול למדנו משנה בדף צדיק חסרון בייז, שואל, ששואל פרה, מתי הוא נהיה שואל? ברגע שהוא מבקש את זה בפלאפון, ברגע שזה נשלח לו, ברגע שזה מגיע לרשות שלו, אז אמרנו, בוודאי, אם הוא לא אומר משהו, סתם, הוא שולח את זה, לא משנה עם הבן שלו, עם העבד שלו, עם העבד של עצמו, עם העבד של השואל, העבד של המשיל, עם הבן של השואל, הבן של המשיל, זה לא משנה. זה לא נהיה של השואל, הוא לא מתחייב בחיובים, באינצים והכל, עד שזה מגיע לרשות שלו. אלא אם כן, הוא אומר מפורש, תשלח את זה. אם הוא אומר תשלח, אז זהו. מאותו רגע זה נהיה קניין, זה נקנה לשואל, והשואל חייב בכל החיובים של האינצים וגניב והוידר וכולו. עכשיו אנחנו עוזים במילה הראשונה בדף צדיק תסום עד א', כל אלה שהיו פשוט בלחץ אטומי, איך אנחנו לא גמרנו את העמוד, וזה לא יכול להיות. הנה, אנחנו הלכנו במקום הנכון. תמיד זה קורה, סופו. דווקא בדיוק חשבתי, שאני מגיע לכאן, שאולי טעינו. אולי אין שיעור בליל שבועס. רק בליל שבועס ולא בערב שבועס. הליל שבועס זה במקום ערב שבועס. זה חסרית. אז מוצאי שבועס יש שלוש. אז בוא נעשה. שתי שבועות, שבועס, טוב, פיבי. מה, לעשות אחד בצהריים ואחד... בלי שבועס פיבי. נכון. כן? אז אתה, בני, אתה תהיה בשלוש שיעורים באותו יום. כן, שפיגל עם סטור מופס. טוב, כתוב במשנה, אם היה כאן רשות מהשואל, השואל אמר, טוב, תשלח את זה, והוא שלח את הפרה ביד העבד, של השואל, ביד העבד של המשיל, לא משנה מי, זה כבר נהיה של השואל. ביד העבדוי חיוב,
מה? אם זה הולך ביד של העבד הוא חייב. יד עבד כיד רבוי. היד של, של העבד של המשיל זה כמו המשיל בעצמו. זה אף פעם לא יצא מרשות של המשיל. כן? הוא לא יכול להיות שליח, הוא פשוט היד שלו. אתה לא יכול להגיד ליד שלך, הנה אני שליח של ההוא. אומר שמואל בעבד עברי. מדובר כאן בעבד עברי, לא בעבד כנעני, דלא יקון אלי גופי. אין לך, זה לא כמו הבימה שלך, הוא בן אדם אינדיבידואלי. אז זהו, הוא כמו בן אדם אחר שהוא עושה את השליחות שלך. רב אומר, אפילו תאמר בעבד כנעני. אפשר להגיד שמדובר כאן בעבד כנעני. נעשה כאומר לי, הקישו במקל ויטוברי. זה כאילו שהשואל אמר למשיל, תעשה לי טובה, תכניס לשואל בלחם, תכניס לבימה מכה רצינית, והוא יבוא. זה מה שהעבד מתמשך לבימה, זה כלום. זה סתם. אז אומרים כאן, ואף פי שעבדי מוליכו, לא יהיה שאלה בביילם, זה כלום. מה שהעבד נמצא שם, זה לא התחיל בזה. זה התחיל במכה. הנה, יש לנו אפילו טיפה וידאו, הנה. בואו נראה. הבויסה, הנה. והנה, העבד מביא אותו. בסדר, אבל זה התחיל עם המכה. המכה זה הקניין. כן, בסדר. מכיוון שהלילה זה היורצייט, זה תפילת השלו. בעצם, זה התפילת השלו. אז קודם כל אני רוצה לספר לכם קצת נשיקה מהקדוש ברוך הוא. זה מעניין. היום אני מסתכל בבית שלי, מישהו הביא לנו, גיסתי הביא לנו מתנה לפני אולי לפחות שנתיים, אולי שלוש, ופתאום אני רואה את זה בבית, כאן, עטוף וזה, אשתי הלכה, וסתם איזה מסגרת. מה זה? תפילת השלו. אז אמרתי לרבארי, שהוא היה בבית, אמרתי לו, אתה לא תאמין, הנה, זה הגיע. ביום של התפילת השלו, אז הוא לא כל כך ימין, אז שמתי את אשתי, התקשרתי לאשתי, אמרתי לה, מתי אומרים תפילת השלו? אז היא אומרת, לא, זה כבר עבר, לא, בפסח. היא לא ידעה, זה כאילו, בדיוק, זה שיקם הקדוש ברוך הוא, טוב, נגיד את זה בכוונה השנה. בדרך כלל מפספס, השנה נגיד את זה. רב אריה אומר שהוא אומר את זה כל יום. כיוון שאנחנו מדברים על תפילת השלו, סתם אפשר להכניס את זה, אפשר לדחוף את זה, כאילו, כאן. כקישו במקל. יש הורים שמכניסים מכה עזץ לילד, וחושבים שזה יעבוד. אבל האמת היא שזה לא, זה לא מספיק לחינוך. צריכים להתפלל. זה, שם זה מונח החינוך שהסטייפלר אמר לי איזה אחד שהגיע, אמר, אני רוצה שהרב ייתן לי ברכה על שהילד שלי יהיה עיר שמיים, שיהיה תלמוד חוכם. אז הוא אמר, עיר שמיים, זה מגיע מהתפילות של האימא. ותלמוד חוכם, זה מגיע ממה? מזה שהאבא לומד עם הבן. אוקיי, לא כל אחד זוכה שהילדים רוצים ללמוד איתו. אני חושב שזה מגיע, אם היית שואל, אני לא הסטייבלר, זה מגיע שהילד רואה שהאבא לומד. אם הילד רואה שהאבא זה החיים שלו, והוא רציני בזה, אז יש לו הרצה לזה, וזה מה שהוא רוצה להיות. והמגיד שיעור שלי, רמיך יהודה לפקוביץ', בפולים שישי וקטנה, שיעור ג', הוא אמר שהוא הקים משפחה שהיה להם ארבע בנים. שלוש בנים מצוינים, ואחד היה מופרע. מופרע של השכונה. והם כולם למדו אצלו. והוא בקושי נשאר בישיבה, כמעט זרקו אותו חמש פעמים, וזה וזה וזה. והוא אמר שבסוף, הבנים של הארבע אלה הגיעו ללמוד בישיבה שלו. הגיעו לפונוביץ'. והוא בדק, והוא ראה שהמופרע הוא היה ראש השיב וגדול. והשלוש האחרים היו אברכים מצוינים, אבל לא כמו הרביעי. המופרע הוא היה מוצלח. והוא הסביר את זה, הוא אמר למה? כי 80% מהתפילות של האימא הלכו לבן המופרע הזה. ואני אומר, 80% מהפסיכולוגיה,
מהריטלין, מהסוכריות, שמונים מהכסף, מהכל, מהאנרגיה שיש לבן אדם ילד כזה, הכל הולך, 80% זה, ושוכחים מהילדים האחרים שזה לא כל כך טוב. אבל ככה הוא אמר, ש-80% מהתפילות, היא התפלה עליו בקיצור, אז לכן הוא יצא כזה. אז הוא אמר את הגמור, אז כדאי, אז מה יצא למשכורת? תפילה עשה שלו. לא לשכוח להגיד, תפילה עשה שלו. איך זה קשור לדף? מה זה קשור לדף? הקישו במקל! מי, רגע, מי כאן, באמת, ברצינות, מי כאן קיבל הקישו במקל? או לא במקל, ביד. כל המוצלחים בחדר, כולכם, מה אתה עם הידיים למטה? אתה יודע שהתחטפת. רק מקל לך. בייסווי. השואל לספורו, בשיר חולוי ביד בנוי, ביד שלוחוי, חיוב. כתוב, מי ששואל פרה, והוא שלח את זה ביד הבן שלו, ביד השליח, חיוב. ביד עבדוי פוטו. מה זה פוטו? בשלם שמואל מסניסין בעבד עברי. ברייס בעבד קנני. אם אתה שולח את זה עם יהודי, אז אתה מתחייב מיד. הוא כמו שליח הרגיל. הברייס שאומר פטור, למה? זה עבד קנני. עבד קנני, ידי כיד, כיד רבוי. אלו לרב קשו. איך רב שלא מבדיל, בין, לא מסביר שמדובר כאן בעבד עברי, אז איך הוא מסביר? אומר לו חרב, לא תהיה מנסה כאום עלי, אלוהים באום עלי, כי שבמעקבי טוב אוי. ברגע שאתה אומר מפורש, יש נפקימין בין בן אדם שאומר מפורש או לא אומר מפורש. אם אתה אומר מפורש, אז בזה זה נעשה. כי ידיד מה, השילי ניפרוס לך, ואום עלי ביד מי, ואום עלי, כי שבמעקבי טוב אוי, הוא אמר לך, שואל אמר לך מפורש, תכניס לו איזה מכה, איזה זץ, שמזכיר לי, אתם כבר שמעתם את הסיפור, אני מספר את זה רק לארי. הוא חדש כאן, איך קוראים לו? פינחס? נפתלי. נפתלי, סליחה. נפתלי. ידעתי שנון, לא יודע מה. אוקיי. מהר מאוד, כי אתם כולכם שמעתם את הסיפור, שהייתי בקמפ, בקמפ מוריס בחיים ברלין, אז עשינו איזה משהו, אני אגיד את זה בקיצור נמרוץ, שכל אחד צריך להגיע לשחס. מי שלא מגיע לשחס, ראשון צריך לקנות פסטרמי סנדוויץ' לכל חברי החדר. קיצור, היה צופתי אחד, רמי מנצון קראו לו, הוא לא, מה? יש איזו הסרטה, כן, אפילו הראיתי לו את זה, אבל הוא לא הבין מה זה. היה איזה צופתי אחד שלא רצה לעשות את זה. קיצור, אני התעצבנתי אליו, ולא ידעתי מה לעשות. יום אחד אני הולך לבית סמדש לשחס, ואני רואה איזה ארבע סוסים אוכלים דשא שם. סוסים באמצע, זה היה מוזר מאוד איך הם הגיעו לשם. הם ברחו כנראה מאיזה... תפסתי את הסוס, והבאתי אותו לחדר שם. זה היה שלוש מדרגות. עכשיו, הבעיה זה... שהוא לא רוצה להכנס לחדר. הוא לא טמבל, הוא רואה חדר, הוא חושב שאני הולך... הוא לא רוצה. אז הייתי צריך לעשות לו איקישו במקל, כמו שצורך. עשיתי לו איקישו, איקישו, עד שהוא נכנס. ואז שהוא נכנס, שמתי את הפה שלו, פה לפה, ככה, ממש, כמה סנטימטר מהפה של רמי. והוא עשה ככה מהלשון בזה, ואז תוך כדי אני צועק, רמי, רמי, תסתכל מי בא לראות אותך. והוא פותח את העיניים, והוא התחיל לרוד, כל הגוף שלו התחיל לרוד. כן. ואז הוא ירד מהדרך, ותשע חודשים אחר כך הוא נהיה ראש ישיבה. טוב. דיטמר, אני לא יודע איפה הוא. חיפשנו אותו, איזה מישהו, כן, כתב לנו מייל. כן, בעזר השם הוא יצטרף לבוא בעשר. דיטמר. השילי ניפרוס, עוד פעם, אותו הלוך. ואומר לי ביד מי? ואומר לי, כי שוב במעקב טוב, אוי. תשאיר לי את הפרה שלך, והוא אמר, איך? הוא אמר, אל תדאג, תכניס לו מכה, במכה הזאת, ברגע שהוא יוצא מהרשות שלך, הוא נהיה שלי. אומר רב, לחמן אומר רב וברבו, אומר רב, כיוון שיוצוס מרשוס משל ומייסו, חיוב. זה חייב לצאת מהרשות. אבל יש שזה יצא מהרשות, והשואל מתחייב בכל האוינצים, אז אם זה מת בדרך, חיוב. דבר מאוד מעניין, סתם חשבתי, כאן באויס גימל, בדרך כלל כשזה מציין אות, אז הלוך ככה. אומר רב, כיוון שיוצוס, אז מה כתוב באות גימל? הוא דלוי כרב. חשבתי זה מעניין מאוד, אני אף לא ראיתי כזה דבר. עוד ג' אומר, זה לא הלוכה. אוקיי. נאי ממסייע לי. אולי יש לנו ראיה. השילי לי פרוסחו, ואומר לי ביד מי, ואומר לי כישו במעקה, והיא טוב, ואי כיוון שיוס משוס משל, ואומייסו, חיוב. זהו. ברגע שיצא מהרשות של המשיל, אז זהו, הוא חייב. סתם נזכרתי סיפור ממש לא לעניין, אבל... בחוץ לארץ דברים כאלה קורים, שיש שם חנות ענקית שקוראים לזה הום דיפו. זה חנות של, כמו טמבור.
רק זה בגודל של 3-4 אושר עד. כאילו משהו ענק, עם מסעיות כאלה, עם הזה שעולים, המזלג, עולים, קיצור מסתובבים שם, משהו מטורף. אז קניתי שם איזה אסלה לשירותים, ושילמתי על זה, ואני יוצא למכונית שלי, ואיך שאני מכניס את זה לפגש, זה נפל מהידיים שלי ונשבר ל-100 חתיכות. עכשיו אני חושב לעצמי, מה אני אעשה? רגע, קניתי את זה. אני יכול לחזור אליהם ולהגיד, הנה, קניתי משהו שבור, אבל זה גניב, זה שקר. אמרתי, טוב, בוא נעשה משהו. אני נכנס בחזרה, אני אומר, איפה זה השחי על החנות? לא. תשמע, אני נזכרתי, יצאתי מהרשות. אני מנסה להכניס את זה למכונית שלי, זה יצא לי מהיד, זה נפל על הרצפה ונשבר. אז הוא אומר, תשמע, אתה כזה, אתה אומר את האמס? כולם כאן באים ואומרים שזה היה שבור כבר ממקודם. אתה אומר לי את האמת. דרך אגב, יחלתי לבדוק את זה במצלמות. זה לא... בגלל שאמרתי לי את האמת, קח עוד אחד חדש, שלום. כן, ככה, בסדר. אותו לא שבר. אינסטלטור שבר, כן. עומר רבשי. הוכה במאי הסקינון, כגון שהוא יסור חצרו ששוי לפנים מחצרו שמשל. בואו תראו מה שיש כאן, אני מקווה שזה כבר סיימו את זה. אם לא, הנה. טוב. מה שקורה זה, זה הרשות שרה, אתם רואים את הרשות שרה למטה, זה הרחוב. הבית של המשיל, זה הבית הקדמי של יד רשות שרה, הבית של השויל הוא מאחורה. עכשיו, השויל אומר, בבקשה, תתן לי את הברה שלך. אז הוא חשב שהפרה תלך לכאן, כן? לכיוון הזה. במקום זה הוא יצא לרחוב, אוי! והוא מת. באנגלית אומרים, holy cow. כאילו... זה הישראלים מבינים. עוד פעם, אתם רוצים לראות עוד פעם? זה בדיוק מה שקורה כאן. אה, זה מאחורי הקלעים, מעניין. לכן זה לוקח, תראו, וואי, אני אף פעם לא ראיתי את זה בעצמי. זה לוקח המון המון זמן, אני חייב להגיד. הנה, יש לו אפילו ציציס כאן. רואים את הציציס? מחוברים באמת. טוב, ואחר כך הוא צריך... זה לוקח, אחרי שהוא גומר את זה, זה לוקח בערך שעתיים למחשב לעשות... איך? לרנדר, רנדרינג. אם היינו קוראים למחשב יותר טוב, לא יודע, אולי נפטר אותו עם החזית, לא יודע. מקווה שהוא לא מבין עברית. רנדר? רנדר, כן. אז עוד פעם, הנה. הוא היה צריך לעשות ימינה. והוא קנה אותו, הקישו במעקל, והופ, שלום, הלך לו אל עמוי. עכשיו מבינים את זה, כן? לא לשכוח. עומר רבה שיורו בה הסכינו, כגון שוי שחה צעירו ששוי לפנים מחצר שמאשל. עכשיו אנחנו מבינים מה זה לפנים. זה מאחורה. דחי משלח לו, ועדי לא עוזר מאז לו. יוחי, מה אלה ממר? אז מה החידוש? לא הצליחו דיקי גזיוסו. הנה, בוא נראה אם יש לו גזיוסו. הוא כן רצה לעשות איזה גזיוסו. הנה גזיוסו. הנה, הוא יכול להתחבות. הנה, הוא נכ... אז מכיוון שיש לו... זה לא ממש זה, זה כאילו גוזמה, זה לסבר, זה עין. גזיוסו יש לו כל מיני מקומות שהוא יכול לברוח להם, כל מיני פינות כאלה. אז לכן, הוא לא גומר דס. מה עוד עושה אם אלי סומך דייטי? השואל לא סומך דת, הוא לא רוצה לקנות את זה, כי הוא לא בטוח שהוא יקבל את הפרה, אולי הוא יברח לו. דימה קיימה אוסם ולא יעשה עוז לאדיו. כל מה שאני שום חדייתו, יש כן גמירוס דאס. אומר רב הונא שואל קרדו מחווי רוי, אם שאלת גרזן מהחבר, ביקה בוי קנוי. לא ביקה בוי לא קנוי, מעניין מאוד. אני לוקח את הגרזן ממך, אם אני חותך בזה משהו, הנה יש לנו אפילו איזה קצת וידאו, איך זה נראה שאתה חותך משהו עם גרזן. הנה. עכשיו אתם מבינים? זה מבפנים. כתוב על זה טסלה מבחוץ. כנראה זה טסלה. יופי. אוקיי. אז אם שאלת כזה גרזן, עד שאתה לא חותך עם זה, אתה פטור. זה לא שכה. בוא נראה מה זה. ביגה בוי קנוי, זה נהיה של השואל. לא ביגה בוי לא קנוי. למי? אילי מלואינצין, אם אני לקחתי את הגרזן ממך, ומישהו גנב את זה,
מה יש להם פורד עם שעה שאילו? הרי פרה לא צריך לעבוד את הפרה כדי להיות חיה באינצים. הנה, אמרנו, אפילו שהוא נכנס ברחוב ונדרס חייו. אלו לך זורו, יש כאן הלכה מאוד מעניינת, שאם אני נותן לך משהו, אני אומר, רגע, תחזיר לי את זה, אני צריך את זה לעוד שבוע, תבוא בעוד שבוע. אני יכול לעשות כזה דבר. אז אם התחלת לעבוד בזה, אני לא יכול לחזור, אני לא יכול לבקש את זה בחזרה. אם לא התחלת להשתמש בזה, אז זכותי לבקש את זה בחזרה. ביגה בוי, לא מוצאים עוד הרבה מאשים. לא ביגה בוי, מוצאים מאשים לא עוד הרבה. ופליגי דרבם. אז רגע, אז בעצם יש כאן, אני רוצה להראות לכם את זה, ככה תראו את זה. האם משיחה קונה בשוימר? מה זה אומר? יש לך שויל, כמו שדיברנו, והוא מושך את הגרזן. האם זה נהיה שלו או לא? מחלוקת רצינית, יש כאן שלוש שיטות. רב הונא אומר, משיח לא עושה כלום. כלום. רב עמי אומר, משיח קונה מדאורייתא. רב אלעזר אומר, משיח קונה מדרבנן. כן, בואו נחכה להם, כי דיברתי איתם לפני השיעור גם, אמרו לי שהם לא... הם צמאים, טוב. צמאים. הוא שכח כנראה. אוקיי. ופליג את רב עמי, דאום הרב עמי, המשב קרדים של הקדיש, מועל לפי טויבס הנוע שבוי. אז בואו נראה. רב עמי אומר שאם אתה שואל, בבקשה לא להשתמש בקיור באמצע השיעור. בסדר? תודה. אלא אם כן אתה מבוגר ואתה ממש צמא, בסדר. אבל הצעירים לא צריכים להשתמש בזה. תיקחו לפני השיעור. המה שקרדים של הקדיש מועל לפי תויבס הנוע שבוי. מה זה אומר? המשיל. מי זה המשיל? הזה הוא בעל, הזה שלקח את הגרזן. עכשיו בוא נראה, זה מאוד חשוב לדעת. אני, איפה שמתי את זה? מדברים על מילה בהקדיש, כן? מה זה מילה? בוא נחזור להתחלה. הנה, יופי. נפש שכיסימו למעל, זה הכוונה, אם יש לבית המקדוש משהו, כן, אפשר להתחיל אפילו מכאן. הנה, זה תמונה של הביס המקדוש, כן? איך? יש מעלי, אבל אין מעלי את הדבר הזה. הנה, איפה שהאדום, קוראים לזה ביס המויקית, זה כמין חנות כזה. שם אפשר לקנות כבשים לקורבנות, שם אפשר, מקבלים בפינה כתוב חותמות, שאפשר לקבל איזה חותמת, ומזה הולכים, קונים יין ושמן. קיצור, זה כזה מין מקולת כזה. והנה, זה כאן, כאן אפשר לראות את החדר הזה, בביס המקדוש. וכאן, או, ביס המויקד. מעניין? קיצור. וואה, זה לא קשור באמת לסוגיה, זה סתם, כי זה מעניין. והנה, כאן, בוא נראה דוגמה כזה דבר. עכשיו, הבן אדם הולך, אפילו בלי לשים לב, הוא מסתכל על איזה חפת שם, איזה משהו, הוא אוהב את זה, מכניס את זה לכיס לשנייה. זה מילה. אז בואו נראה אם זה באמת מילה. אז בפסוק כתוב, אם מועלים, לוקחים משהו בביס המקדוש, משתמשים בזה, אז, והביס השם, קודם כל הוא צריך להביא קורבן, ואז אשר חותם מנה, הקודש אישה עליהם, הוא צריך לשלם את המחיר שהוא לקח, ואז חמישי סוי הוא צריך להוסיף חומש. ומה זה חומש? חומש זה רק, היום קוראים לזה, בוא נגיד הוא לקח $4, הוא צריך לשלם, זה 25%, מה שאנחנו קוראים היום. 25%, אחרי שיש לך 5, זה 20%. לכם קוראים לזה חומש. אגב, טוב. בקיצור, שמגיע למעילה, שזה לא כל כך הסוגי, רק למה לא? אנחנו כאן, נדבר על זה. יש מעילה שאתה מוציא מבית המקדוש של הרשות שלך, ויש מעילה שאתה משתמש בדבר שווה פרוטה. אוקיי? זה שתי סוגי מעילה. או שאתה מוציא את זה מהרשות של הבית המקדוש, או שאתה משתמש שווה פרוטו. אוקיי. עכשיו אנחנו מדברים על המושג הזה, אמרנו המון דברים כבר. טוב ועשנו. לא להגיד שבכל דף אין מושגים חדשים, אין הלכות חדשות. יש בכל דף הלכות חדשות. מה זה טוב ועשנו? טוב ועשנו.
צריכים להבין את זה, כי אפשר לקרוא את הסוגיה וכאילו לעבור על זה בלי לשים לב. אז רש"י אומר ככה, מועל, רש"י דיבר מה עשי מועל. המשה לשלם להקדש קרן שנהנה בהשאר לעושי, המשיל נהנה, הוא מקבל הנוע. בזה שרובי נותן לשמעון חפץ, לרובי יש הנה, עכשיו הוא נתן לו משהו, הוא חייב לו בחזרה. ומה היה הנוע עושי? מה זה הנוע? לפי תויבס הנוע שבוי, מה ששווה? אוי אם דבוי כמה הוא רוצה להיות נחסר משלוי להחזיק לו ישוי לתויבס הנוע כזו. כמה הוא היה מסכים לתת לשני כדי שיהיה לו את הטובת הנאה. טובת הנאה, השואל עכשיו חייב לו משהו. עכשיו שמעתי, בדיוק שמעתי כזה דבר. טובה, טובה, טובה. אני יודע בדיוק מה זה היה. לא ירבה, אני לא אספר. טוב, משהו לא טוב. לא, אני נותן, נותן, צוי למתן השיחי. כי בעצם אפילו אבן גבירול אומר, שאם אתה מקבל טובה ממישהו, יש לך חיוב אמיתי, בואי למזה, לא סתם איזה רוחניס. מישהו נותן לך מתנה, אתה חייב לו בחזרה משהו. אז יש טויבס הנוע, המשי נותן ללויבה, לשואל, עכשיו השואל חייב לו. את הטויבס הנוע הזאת, כי הפעם הראשונה שלמדתי את הסוגיה, חשבתי שמה קורה כאן? אם אני נותן, אני משיל את הגרזן של ההקדש, לי יש גרזן של ההקדש, זה בבית שלי, ואני נותן את זה לך להשתמש, אז אני חשבתי שלקחת את הגרזן מההקדש. לא. לקחתי טויבס הנוע מההקדש, זה מאוד דק. עוד פעם, בדרך כלל שקוראים את הגמורה, המשל קרדוים של ההקדש מועל, אבל צריכים להמשיך. אם אני לוקח גרזן של ההקדש ואני נותן את זה למישהו, עברתי על מעילה. אבל איך? כמה? לפי טויבס הנוער שבוי. רק לא לקחתי שום דבר מההקדש. אז מה אני חייב להקדש? לפי מה אני משלם להקדש? טובת הנוער. כמה שזה שהיה שווה לי, שאני אתן לחבר שלי את הדבר שלי, ועכשיו הוא חייב לי טובה בחזרה. עכשיו שאני רוצה שהבן שלי יתקבל לישיבה, אני אתקשר, הלו, אתה זוכר? הלוויתי לך גרזן, אתה חייב לי טובה. משהו כזה. נכון? חושב, לא חושב, דיברנו, כן. נכון. לפי המבייש, כן. וחברוי, עכשיו, כאן זה הנקודה שאנחנו עומדים עליה, וחברוי מותו לבקע בוי לכתחילו. אז זה שקיבל את הגרזן, עכשיו זה כבר יצא מההקדש, בוף, אני משתמש בזה. שואל את הגמור בי לא יקנוי, עמי מועל, ואמר חברו מותו לבקע בו לכתחילו. אם המה שלא קנה את זה במשיכה, אז במה הוא קנה את זה? ואם הוא קנה את זה, אי לא יקנוי, עמי מועל, איפה הוא עשה משהו נגד ההקדש? ואם, וגם, ואמר חברו מותו לבקע בו לכתחילו. באיזה רשות יש לשואל להשתמש בזה? זה לא חולין, זה עדיין נשאר של הקדש. נהדרי, שיחזיר את זה לבית המקדש, ולא לקניין ולא ללימוד. שלא יקנה ושלא יעשה מעילה. אלא, רואים מכאן מה? שמשיחה קונה. אז עוד פעם, אנחנו חוזרים לדבר הזה. האם משיחה קונה בבן אדם ששומר כמו שואל, שומר חינום, שומר סוחר, אתה איזה נכנע, שומר חינום, שומר... טוב. אומר דאג אמור, הוא פליג את רבי לוזור. וזה חולק הרבי לוזור, אומר רבי לוזור, כדרך שתקנו משיחו בלקוחויס, כך תקנו משיחו בשומרים. כמו שרחום אמרו, כי מדרייס הרי איך קונים? רבויס איזה קניין קונה? איך? כסף, מויס קוינויס, מדרייס. חכם באו ותקנו, שאומרו נסחפו אותך בעליו, שמשיחו קונה. אז כמו שרחום אמרו שהמשיחו קונה, אז כך תקנו שהמשיחו קונה בשומרים. ולכן מה? לא צריך לבקע עצים. לפי זה, אם אני משאיר לך גרזן ואתה לוקח את זה, אני לא צריך להתחיל... לא צריך להשתמש בזה, רק המשיחה קונה. תעני נעמי אוכי, כשם שתקנו משיחה בלקוחויס, כך תקנו משיחה בשוימרים. נעצור כאן שנייה רק, לפני שאני הופך. אז עוד פעם, אז יש לנו כאן שלוש שיטות. האם המשיחה לא קונה בכלל? למה? אם המשיחה לא קונה בכלל, רבי אבי אומר שלא רק שזה לא קונה, זה כן קונה, מדוי רייס זה קונה. ורבי לא זה הוא באמצע כזה שהמשיחה קונה, רק דרבונן. וכשם שקרקע נקנס בכסף, רבי שעה זה בסדר בשבילך? אמרתי, בסדר, נגיד זה בשבילך. תניה לה מאוחי, כשם שתקנו משיחה בלקוח, אז כך תקנו משיחה בשוימרים. וכשם, לא, זה אשמתי שעצרתי באמצע ואמרתי, בוא נסתכל על זה. וכשם... שקרקע נקנס בכסף ובשטר בחזוקה, כן? למד בקידושין, איך קוראים קרקע? מה זה חזוקה, רבי ישי?
לא, רב יאי וואי, וואי וואי וואי, דש, כולם יהיו בשקל, רב יאי וואי יגיד לנו. מה זה חזוק של קרקע? לא צריך, אתה צודק ששלוש שנים זה אחד, אבל איך, נו, איך אומרים את זה טוב? איך? נועל גודר ופורץ, יפה, זה רב וואי וואי, אתם שומעים? זה בחור, הוא בא לשיעור כל לילה, יש לו ידיעס. לא, אז מה... מה זה אומר חזוקה? כי כולם מבינים, חזוקה, עוד מעט אנחנו מגיעים לבוא בסך, חזקה זה הבאת עם שלוש שנים. חזוקה על קרקע זה לנעול את הדלת, לעשות איזה חפירה, איזה משהו. היה סיפור, אני תמיד מספר את הסיפור הזה, כבר שכחתי אם זה אמיתי או לא אמיתי, נראה לי זה אמיתי. היה איזה גר ש... מה, איך זה עובד הסיפור? משהו נוירו. שהיה איזה גר שמת בלי יורשים, והוא השאיר איזה בית ענק, או שמצאת את הסיפור, או שזה סיפור אמיתי, כבר לא זוכר כבר. מייסה שיוכל יויס. והיא הלכה, והיא הייתה השכנה שלו, והיא טיפלה בכל ה... עד שהוא מת בגיל 95, ומותר לכל אחד לקחת את הזה שלו. אבל היא לא למדה את דף יוימי, אז היא הלכה, ומה היא עשתה? כבר לא זוכר מה היא עשתה. היא עשתה איזה מייסה, צעקה שזה שלה, לא יודע מה. היא אמרה לכולם שזה שלה. בא אחד, עם מהדר, ועשה ככה, ככה, שלוש פעמים, זהו, זה ליה שלו. להלוך, צריכים לנעול, לגדור, לשים גדר או לפרוץ. אז ככה, כמו שבקרקע אפשר לעשות את זה, כך סחירוס, ניקנו בכסף ובשטר ובחזוקה. גם שאתה סוחר דירה בכסף, בשטר ובחזוקה. שואת הגמור, סחירוס, מה יביטי? מה, עזוב דירה, סליחה, קפצתי. אם אתה סוחר מכונית, מטלטלין או משהו כזה, זה בכסף, שטר וחזוק, שואלת הגמורה, אבל נתתי לנקנים רק במשיכה. עכשיו דיברנו על משיכה. אומר, אחיז דו, סחירוס קרקע, מדברים על דירה. אומר שמואל, היי בן דגוזר חבית צעוד את תמרי מחווי רוי ואיס בו 50 תמרי. יש לנו אפילו תמונה, נראה לי. לא. לא. הנה. אז זה ככה. נכון בחיידר, תמיד יש את הילד הזה שמוכר סוכריה בשקל, כן? עכשיו, הוא קונה את השקית בכמה? הוא קונה את כל השקית ב-30 שקל, שם יש 100 סוכריות. הוא מוכר כל אחת בשקל. אז נשאלת השאלה, ההוא שיש לו, הוא גנב תמרים, אם הוא מוכר את זה בתור חבילה, כמה זה שווה? 30. אם הוא מוכר את זה תמר, זה שווה 100. עכשיו, בזמן הגמורה נראה, זה משהו מאוד מעניין. אם אתה מוכר חבילה שלימה, זה 49. אם אתה מוכר אחד-אחד, זה 50. 2% רווח בזמן הגמורה. משהו מעניין מאוד. אז בואו נראה בפנים. אומר שמואל, היי מאן דגוזר חביצה דתמרי מחווי רוי ואיס בו 50 תמרי. ויש שם 50 תמרים. אגב, עד עוד מזדבר 50 נחי אחד. אם זה ביחד, זה 50 מינוס 1, שזה מה? זה דומה לסבירה סוימר. איי, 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 איי. חודה, ואם אתה מוכר אחד-אחד, מזדבן בחמשין. רב שטיימן אומר כאן משהו מאוד מעניין. הוא אומר, זה ממש הפריע לי. וואו, הם לא ידעו לעשות ביזנס אז. היום, אם אתה מוכר חבילה, זה 30. אם אתה מוכר אחד-אחד, זה לפחות 100, לפעמים אפילו 200. כאילו, המחירים אנחנו מגזימים בזה. אז הוא אומר לו, אז בזמנם לא היה אושר עד וקסקו וכל המקומות האלה שאתה נכנס, אתה קונה כמויות של דברים ואתה לא אפילו יודע מה לעשות עם זה. רק בגלל שזה יותר זול, אתה קונה. זה לא היה ככה. בן אדם היה קונה 5 תמרים, והוא היה נותן חצי לילד הזה רק בשבת, ככה זה, ועוד חצי. וזה מה ש... בצמצום. אז לא היה את המושג הזה לקנות 50. זה אותו דבר, 50, 10, כל אחד, מה שהוא היה צריך זה מה שהוא היה קונה. אז זה לא היה משנה כבר. אתה לא יכול... גם אם תעשה את זה יותר זול, הוא לא היה קונה יותר, כי הוא לא יאכל. זה מה שהיה. הצמצום היה כל כך אדיר אז, שזה המחירים. הנפקמינה בין 50 ל-1-1 זה ממש מאוד קצת. כך הוא אומר. לא יודע אם זה מסתדר כל כך עם הגמור אחר כך, כי נצטרך... כן, זה כן מסתדר. יש איזה אחוזים קטנים. להדיויט, אם גנבת את זה מבן אדם רגיל, מהחנות של סוכריות, משלם 50, נוח אחד, אז הוא משלם 49.
זאת אומרת, אנחנו מקילים. אנחנו נותנים לו את המחיר היותר, את המחיר הסיטוני. להקדש, משלם 50 וחומשיו. משלמים את המחיר המלא, כאילו שהוא מוכר את זה אחד אחד. להקדש צריכים להחמיר. וחומשיו, מה זה חומשיו? החומש חייבים להוסיף את ה-25%. מי שמועל בהקדש, מוסיף 25%. מה שאין כי אם במזיק, זה לא משלם חומשו. מזיק, להקדש, לא משלם חומש. דרום אמר, איש כי יויכל קודש, בן אדם שאוכל תרומו בשויגג, פרד למזיק. אז אם אתה מזיק הקדש, זה מעניין מאוד, אם אתם זוכרים, למדנו סוגיה מאוד מעניינת, אם אתה מזיק הקדש, רבו איסאי, מה משלמים להקדש, אם אתה מזיק הקדש, שלוקח את ה... את הכבש של ההקדש ואתה הורג אותו בטעות. כמה אתה משלם להקדש? כלום. מי, מה? מי אמר? אתה אומר כלום? למה? פרט להקדש, לא? יפה מאוד. יואל, פרט להקדש. אם אתה מזיק להקדש, אתה משלם קרן. בגמרא כאן מדברים על, על החומש. את החומש לא משלמים. ודאי שלא משלמים. אפילו את הקרן לא משלמים, אני אומר, כן? אבל בסדר. כמה את החומש לא משלמים? יש אנשים שלקחו את זה קצת, הגזימו נראה לי. שאלו שאלה, למשל, מישהו הולך לחנות של אוצר החכמה, ויש שם דיסקונקין שעולה 7,000 שקל. זה החנות של אוצר החכמה, ואתה שובר לו את הדיסקונקין. כמה אתה חייב לו? הוא יכול ללכת הביתה ולעשות עוד אחד ב$3. אבל כאן הוא מוכר את זה ב$7,000 שקל. עוד דוגמה, למשל, אתה הולך לאיזה בן אדם, הוא יושב שם במרכז העיר, והוא מוכר, איך קוראים זה, יבמבם? שרות סבתא. עכשיו אתה גונב לו את הסוכר. ואין חנויות עכשיו, הכל סגור. זה חלומויד, הוא עושה בוכתות של כסף, לכל הילדים, אתה גונב לו את הסוכר. כמה אתה חייב לו? אתה חייב לו חבילת סוכר? או אתה חייב לו את כל הרווחים של יבמבם? איך? זה המילה הכי משונה שיש בשפה. ים במבם. כאן כן, שלום. מה זה? ים במבם. איזה ילד בן שנתיים עשה את המילה וזהו, זה נדבק. טוב. ים במבם. לא היה מספיק ים במ, ים במבם. ים במבם במבם. טוב, בסדר, טוב. דוי ודישגח לאמריקאי זה נשמע מוזר מאוד המילה הזאת. אה? שלא תתבלבל עם במבה. תודה. כמעט התבלבלתי. בסדר. אז זהו, אז לקחו מהגמרא הזאת כל מיני, האם הולכים לפי מה שאפשר להשיג, אם אני מוכר אחד-אחד, או שמה ש... מה? מה הרב זילברשטיין פסק? אתה צוחק. אני ראיתי במו עיניי, כי אני גרתי הרי ברמת התחנה, אני צריך בזילברשטיין. ראיתי במו עיניי. צמוד למכנסת המרכזי של רמת החנן יש, כנראה זה עדיין שם, זה בניין של גנים. עכשיו, בחול המועד מישהו הביא שם קבלן והתחילו, בנו שם בחול המועד. אז באו להגיד לו שיעזוב את המקום, הוא אמר, לא רוצה, תעוף במכה. קיצור, הביאו את רב זילברשטיין. אז הוא התחיל להגיד לאנשים, לשתולל, קיצור, זה היה בלגן שם, הכניסו לו קצת מכות והוא הלך. טוב. אני ראיתי את זה במו עיניי, אבל אי אפשר לסמוך עליי, כי הייתי קוטן אז. אז יכול להיות שראיתי דברים שלא היו. מסכים לו רבי בר אביו. להדיוט, שאלה טובה, למה אמרנו להדיוט, דמי משלם חמישים, לא הכי חדו? למה אם אתה גונב מחנות, מקילים איתך? מה פתאום להקל? אולי הבן אדם מהחנות, נעים אליי הנוח עוד אחד היה במזבנין אלו. אני רציתי למכור את זה ככה, אני רציתי למכור את הסוכר בתור ים במבם. אומר רב הונו, אני לא אומר שזה דומה. יש כאלה שרצו לדמות כאילו. יכול להיות שזה לא, זה מוצר אחר. אני יכלתי לקחת מוצרים ולערבב אותם ולעשות מזה עוגה. אבל לא עשית את זה. טוב. אומר רב הונו ברייד רב יהושע. אני אגיד לך למה. אנחנו רואים שהתורה מתייחסת למזיק? לכולו. אני אשאל לכם שאלה. שאלה מאוד מעניינת. זה באמת שאלה טובה. זה ראיתי במטיפתא. אחד... זה קרה לי, אשתי קנתה לי חפתים מאוד יקרים, עם יהלומים וכל מיני דברים, ואיבדתי אחד בחתונה של חבר,
והבטחתי לאיזה מישהו, לחתן שלי, אמרתי לו, אם תמצא לי את זה, אני אתן לך ככה וככה. קיצור, הוא חיפש, חיפש, אני חיפשתי גם. הוא הלך על ארבע, והוא מצא את זה. מצא את זה. קיבלתי את זה בחזרה. לא עבר שבוע, והלך השני. מה זה, עד היום הזה יש לי רק אחד. עכשיו, אם אתה קונה זוג של חפתים, זוג של עגילים, כן? השאלה על העגילים. זוג של עגילים עולה $1,000. אם אתה מאבד אחד, כמה שווה השני? אולי $100, $200. זה לא שווה 500, זה לא חצי, חצי. אז אני שואל אתכם, אתה שוימר, אתה שויל, לא יודע מה, אתה שוימר. נבד לך אחד, כמה אתה משלם? כמה אתה משלם את ההפרש בין ה-100 ל-1,000? בוא נגיד, בוא נגזים, בוא נעשה גדול. בין ה-200 ל-1,000? או את ה-500 שזה שווה. ואם אתה מזיק, כמה אתה משלם? אז תשמעו מה שקורה כאן, משהו מאוד מאוד מעניין. מזיק ישלם רק חצי, 500. שוימר ישלם את ה-800. הלכה מיוחדת למזיק. והנה, עומר אבונו ברד רב ישוע, כי התורה אומרת, מזיק מקבל איזה משהו מיוחד. לא, אני לא יודע למה. זה אחד מהדברים שאני לא מבין. גם אתה לא מבין. מה? לא. זה, אוקיי. לא, אנחנו... כן, אבל כאן יש הלכה אחרת לגמרי. אני סתם אמרתי דוגמה אחרת. עומר אבונו ברד רב ישוע, שומם ביסו בויססו דתנן. בוא נראה, אני לא יודע אם זה כל כך, לא... אמרתי ליושי להכניס את הדבר הזה. אין את האנימציה. כן, לא רואים את הנפילה. טוב, מה שהיה שם, היה שם כבש למעלה, זה סוגיה בבובים, כמה, והוא נפל למטה. והוא אוכל מהירקות שם. כמה משלמים? אז מעניין. אם אתה תמדוד את הירקות שהוא אוכל, הוא אוכל קילו, אז תלך למכולת, כמה עולה קילו עגבניות? 30 שקל, תשלם 30 שקל. אבל אם אתה עושה את זה לפי ביסו, שזה מקום ענק, אתה אומר, כמה בן אדם היה משלם על הביסו מינוס קילו של עגבניות? כמה זה וואי וואי? כלום. שקל. אז במקום 30 שקל הוא משלם שקל. נו, זה כולה עצומה שהתורה אומרת שנותנים למזיק. אז גם כאן עושים כולה למזיק. במקום שהוא ישלם 50 על התמרים, אחד אחד, הוא ישלם 49. יש כזה דבר, ראינו כזה דבר שמקילים איתו. עומר אבונו ברד רב ישוע שומם ביסו, בויססו דתנן שלום הישראל. זהו, זה המשפט להגיד שהתורה מתייחסת למזיק לכולו. שואלת הגמור, למימר עוד הסוף השמואל, דין הדיוט לאו כדין גבוה אדומי. אתה רוצה להגיד שהדיוט והקדש זה שתי הלכות שונים. מה אמרנו עוד פעם? הנה, סתם אני אראה לכם. מי שגוזל תמרים בצד ימין, אז אמרנו שהקדש לחומו צריך לשלם 50, והדיוט לכולו. זאת אומרת, הבן אדם הפרטי והביס המקדש, יש להם שתי הלכות שונים. או, הבעיה זה, ואותנן, נוטה לאבן אוי קוירו מהקדש, לא ימועל. הגזבר לקח אבן, הוא אחראי על האבנים, הוא אחראי על כל הקורות, הוא לא מעל, למה הוא לא מעל? שוב, לזכור, מה זה מעילה? מעילה, זה כבר 10. מעילה זה או להוציא מרשות ההקדש, או להשתמש בשווה ברוטה. עכשיו, הוא להוציא מרשות ההקדש, למה? כי הוא הגזבר. כל הקורות נמצאים אצלו בבית, אז הוא לא הוציא את זה. ניסון על חברו, הוא מועל וחבר אלוהי מועל, אבל אם הוא נתן את זה לחבר שלו, הוא הוציא את זה מרשות הקדש, אז הוא מעל בזה שהוא הוציא את זה מרשות הקדש. בנו, בסך ביסוי, לא מועל, הנה יש לנו אפילו תמונה, הוא בנה את הקורה בתוך הבית שלו, הנה, פתוח לו בתקרה, הוא גנב קורה, והוא שם את זה שם. אז מתי הוא חייב? לא ימוע לה, תשיעות התחתיה בשווה פרוטו. אם הוא יושב שם מתחת, שווה פרוטו? אני אעשה, לשפיגל אני אעשה, כי זה כבר 10. יופי. ויוסף רבבו, אז אתם שמעתם, אם הוא יושב שם בספה, ששווה לו שווה פרוטו, שיורד גשם עכשיו, עכשיו הוא לא צריך לזוז, זה, שהוא קיבל שווה פרוטו מהשמש, וזה, אז הוא מעל. ויוסף רבבו קמיד רב יויכנון, ויוסף קרום במשמיד שמואל. אמרו במשמיד שמואל, הנה אנחנו שואלים שאלה בשמואל. זו יסי אומרס, הדור בחצר חברוי, שלא ימידה איתוי,
כמו שבהקדש אתה מועל בפרוטו, גם אם אתה הולך לבית של החבר שלך ויושן שם שוב בפרוטו, אפילו שלא חיסרת לו כלום, צורך להלו של סוחו. זה אומר שמה, סתכלו כאן, ששמול אומר בצד שמאל, שהקדש והדיוט זה אותו הלוכה. כמו שבהקדש אם אתה יושב ונהנה פרוטו, אתה צריך לשלם להקדש. גם כשאתה יושב בבית של השני, אתה חייב פרוטו. אבל בצד שני, בתמרים, בסיפור של התמרים, אומר שהקדש והדיוט זה לא אותו דבר. אומרת הגמור, אפשר, לא גורסים את זה כאן, לא אומרת רבי יוחנן, עוד הרבה ישמוע מה היא. תסתכלו טוב מה קורה כאן. שלום. הלך. שואת הגמור, הוא חזר בו שההקדש וההדיות שווים. וממה ידמאי, עוד הרבה, דממה עוד הרבה, אולי מכאן. עוד, הוא לא ראה. מי שלא ראה, הנה, סתכלו. מי אמר שהוא חזר בו מזה, אולי חזר בו מזה. לא, אם היי עוד הרבה כדרו, ודומר רובה, הקדש, שלא היא מדעס, כי הדית מדעס דומי. תשמעו מה שקורה כאן. כשזה מגיע להקדש, הקשבוך יודע הכל. אין שלא היא מדעס ומדעס. ומילא, אי אפשר ללמוד הדית מההקדש בכלל. למה? אם אתה רוצה להשוות שההדית יודע, אם ההדית יודע, אז ודאי אתה חייב. אם אני יודע שאתה נכנס לי לבית, ואני אומר, אל תיכנס לי לבית, ואתה נכנס, אתה חייב. אלא מה, אתה רוצה להשוות את זה במקרה שאני לא יודע. אבל אין כזה דבר בהקדש. הקדוש ברוך הוא יודע הכל. אז אי אפשר להשוות הקדש להדיוט בכלל. אז ממילא, לא משווים הקדש להדיוט. זה לא נכון. אי אפשר להשוות הקדש להדיוט. אומר רובה, הני שקולוי דתבר חביזה דחם לחנבו. הנה, יש לנו אפילו זה. אחד, שכרו אותו להביא חביות, והוא שבר את החביות. הנה, יש קצת וידאו מזה. איפה זה? איפה זה? זה באמריקה. תראה את המסך הענק שיש שם על המקרר. אוי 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 אוי. טוב, משהו כזה, כן? או משהו כזה, זה האנימציה שעשינו בבובקאמה. הוא הולך עם החבית, וזה הולך עם הקוירו. בסדר, אז אני שוקלו איזה תו רחבי זה דחם אל החנבו ביוי מדי שוק או מזדהב ומחם בשוק. אם הוא היה מביא את זה לשוק, זה נמכר בהרבה, בחמש. בשאר יוי מזדהב ובארבע. אז מהיום עד יום השוק זה נמכר בחמש, ואחרי יום השוק זה ארבע. ההדרו לי ביוי מדי שוק או אם החזירו את זה ביום של השוק, מה הדרו לי חבי זה דחם או אפשר להחזיר את החבית, שהוא ימכור את זה. בשעה יוימם זה כבר אחרי השוק, מהדרו לי חמשו, חייבים לו חמש. את הפוטנציאל צריכים לשלם לו. ואולי אמור נלד דלוי, הווה לי חמר לזבוני, אם לא היה לו משהו למכור, אבל הווה לי חמר לזבוני, אם היה לו עוד, אז למה לא מכרת את מה שיש לך? לא מכרת מה שיש לך, אז גם את זה לא היית מוכר. אז מה, אתה סתם משקר שרצית למכור את זה. הוי בואי לזבוני. אבל כאן הגמרא אומרת משהו מאוד מעניין, הוא מנק לי אגר תרחי. אומר רשי, ומהדרי לי נמי חמשה מנק אליכם ולמי חמשה אגר תירחו כפועל בוטל. מה אני משלם לו? אני משלם לו חבית של יין. אבל הוא היה צריך לעמוד בשמש, בשוק, ולמכור כוס כוס. אז כמה אני משלם לו? כמה שהיית מוכר את זה, את כל החבית, בלי למכור כוס כוס. שאמרנו שזה בערך, מה נפקים מילים כוס כוס? 2%. שישלם לו 2%. אז בעצם, הוא מנק אלי אגר תירחו, ודמי ברזניוסו, נראה את זה עוד פעם, למה לא? פעם היו משלמים למישהו, כי זה היה חביות של חרס, אז משלמים למישהו לעשות את הברז. אז הוא לא היה צריך לעשות את זה, נשבר לו כל החבית, הוא לא היה צריך לשלם למישהו. אז יש כאן פועל בוטו, בסדר. את ההפרש הזה, כמה שהוא חסך, שהוא לא צריך לשים ברז, ושהוא לא צריך לעמוד ולמכור את היין קוס קוס, את כל זה מורידים מהחמש, רבו ישי, שיהיה לכם ערב טוב ונעים.